איתנו נמצא עכשיו אחד מהתומכים בקיום האירוע, אומרים שלום לעורך הדין נתי רום. שלום נתי. שלום וברכה. טוב, ספר לנו קצת, קודם כל מאחורי הקלעים, אנחנו יודעים שמדובר בנושא מאוד מאוד מדובר, אבל לפחות ליממה אחת נדחה קצת לשוליים בגלל אירועי השעה. כן, אנחנו לצערנו השנה ביום ירושלים, ריקוד הדגלים לא נעשה, התבטל. במקום זה קיבלנו טילים ופרעות, ולא אפשרה, משטרת ישראל לא אפשרה לנו בעצם לצעוד ולחבר ולחגוג את ריבונותה של ירושלים. הציעו לכם חלופה. לא, עכשיו, כיום הגיעו ארגונים אחרים, ארגוני תנועות נוער ומועצות, שהרגישו את הצורך הגדול דווקא בזמן הזה לבוא ולצעוד בירושלים, כאקט של חזון, שיש לנו הרבה מקומות בירושלים שיהודים מפחדים, ואפילו שוטרים מפחדים להסתובב בהם היום לצערנו, ולכן יש אנשים שחשוב להם ואכפת להם לחזק. יכול להיות אגב, נתי, שזה לא פחד, זה פשוט הרצון לשמור על הסדר הציבורי, הרצון שלא לדרדר מצב ביטחוני נפיץ ממילא, אנחנו שומעים את המפכ"ל, אנחנו שומעים את הערכות המצב, שומעים שאפילו בצמרת הממשלה הימנית היוצא, צריך להגיד, מסתייגים מזה. נכון, אז קודם כל ראש הממשלה היוצא דווקא חתר לאפשר את המצעד הזה. אולי מעט מדי, מאוחר מדי, לא? יכול להיות מאוד, אני איתך, אבל אני דווקא חושב הפוך, שהרפיסות הזאת ועצם המצב שבו אנחנו נמצאים, שיהודיה שמסתובבת עם דגל ישראל נעצרת לעיני כל, ורק שהסתובבה עם דגל ישראל באזור שער שכם, כשלא מאפשרים ליהודים להסתובב באופן חופשי, איפה כל הבירי זכויות האדם, איפה בגץ הגדול, איפה אנחנו נמצאים כשאנחנו מדברים על ריבונות ועל דברים פשוטים, כשאלופים בצהל קוראים לחיילים ללכת ללא מדים, הדבר הזה פוגע בחוסן של מדינת ישראל, והוא הגורם להפרות סדר, ודווקא כשאנחנו רואים כשחמאס מרשה לעצמו ברוב חוצפתו, ארגון הטרור הזה, מגיע למדינה הגדולה והטובה שלנו, ואומר לה, תשמע, אם אתם תצעדו בירושלים, אנחנו נטיל עליכם טילים, אם אנחנו נחלילה נכנע לדבר הזה, אוי ואבוי לנו. נכון, אבל נניח שהמציאות הזו באמת תידרדר, והמצב הנפיץ שממנו כולם חוששים, באמת התפוצץ גם, מי ייקח אחריות על האירועים האלה? החזון הציוני, התנועה הציונית, מקדמותה, מאז ומתמיד, עשתה דברים שאומות העולם רצו, ראו בהם כהתרסה ורצו לפגוע בנו. אם אנחנו נתחיל עכשיו בדברים הכי בסיסיים, תראי, אנחנו מאפשרים ל30,000 מוסלמים לעלות להר הבית, לאגור אבנים, כשאנחנו יודעים מה תהיה התוצאה, לתוך המסגדים להתפרע ולקרוא לחיסולה של מדינת ישראל, ואנחנו מאפשרים גם למחרת לעלות, ובמשך חודש שלם מאפשרים לעשות כאוות נפשם. איך אפשר בכלל לעלות על הדעת שלא לאפשר לכמה אלפי יהודים גאים שרוצים, באמת אנחנו נמצאים תחת האיום אולי החמור ביותר שידעה מדינת ישראל מאז היווצרותה. ואנחנו רוצים, יש פה נערים ואנשים שרוצים לבוא ולחגוג את חגה של ירושלים ולחגוג את הריבונות הזאת, איך אנחנו... אבל יום ירושלים נניח, אוקיי, אפשר היה להתווכח עליו, אבל זה נגמר. מה המטרה עכשיו של מצד הדגלים? מה המטרה של לעשות מצד, אני שומעת את איתמר בן גביר רוצה לקיים מצד דגלים, את חברת הכנסת מאי גולן עם כל מיני שאיפות מהסוג הזה. מה המטרה של זה עכשיו? אומרים, זה נטו נועד להציס, להטריס, ולגרום, אתה יודע, למצבים שאנחנו רוצים להימנע מהם. המטרה היא שהשפל שהגענו אליו, שבו יהודים לא יכולים ללכת בחופשיות, חברי כנסת לא יכולים ללכת בחופשיות בבירתה של מדינת ישראל, ירושלים. אז זה הזמן לעשות את זה? בוודאי, דווקא כשהאויבים שלנו, קודם כל, כל יום הוא הזמן. אנחנו נאפשר ליהודים כל יום להסתובב בירושלים. לצערי, ישנם ארגוני שמאל קיצוניים שמנסים כבר עשרות בשנים לפגוע בריבונות של ישראל, שהוא דבר חמור ביותר, הוא מוגדר גם בחוק האנושי של ישראל כדבר חמור, ועובדים עם מסרים מאוד מאוד כבר שנים על גבי שנים, עם מכונים ועם הדרכות לחיילי צהל ולמדינאים, כדי לפגוע בריבונות של עם ישראל, ולא, בעצם לא מקבלים את השיטה הדמוקרטית, הדבר הזה שיהודי לא יכול להלך בחופשיות מדינת ישראל, הוא דבר חמור, כן, וכל אבירי זכויות האדם צריכים להצטרף אלינו. מה איתך אילו היו באמת נמצאים פה במקבלי, בצמתים חשובים ומקבלי החלטות, מהצד השמאלי של המפה, שאולי לא מתחברים לדברים שאתה אומר, אבל כשיש ראש ממשלה מהימין, שר לביטחון פנים מהימין, מפכ"ל משטרה שהוא בכלל איש לא פוליטי, שמפרט את הסיבות שלו, אומר אותם חד משמעית, למה לא לעשות, למה הוא לא ממליץ לעשות את הדבר הזה, אז אין איזה רגע אחד שבו אתה אומר לעצמך, אולי בכל זאת יש משהו שאנחנו מפספסים. את אומרת, מפכ"ל לא איש פוליטי, תראי, אני אגיד, אנחנו בדרג המקצועי, תחת עומס בלתי יתואר, ואנחנו במצב מאוד מאוד קשה. אני אומר גם, יש לי שאלות קשות, אלופים בצהל שקוראים לחיילים שלהם, לא לצאת עם מדים. האם הדבר הזה חלמנו? האם הדבר הזה קיווינו וציפינו? האם זה משהו שמשיב לנו את החוסן הלאומי והחברתי שלנו? האם זה מה שמגן על זכויות האדם? כששוטרים מפחדים להסתובב ברחובות, ראיתי את זה במו עיניי. באזור תל אביב, בלוד, ביפו, מפחדים להסתובב לבד ומבקשים ליווי. זה לא משהו שאנחנו רוצים בעצם למנוע. האם לא כל ארגוני זכויות האדם, מימין ומשמאל, לא צריכים להתאחד ולאפשר גם ליהודים להתאחד? בכל מחיר, יהיה המחיר אשר יהיה. בכל מחיר, יהודי
לאחר, אנחנו, ברוך טילים השם, שוב, ברוך השם, לאחר 67, פרעות בערים המעורבות. ישראל, דווקא, אנחנו לא, לא, משטרת ישראל, הדרג המקצועי והמפכ"ל, שכל הזמן משום מה רצה לומר, הכל בסדר כשמניידות נשרפות בכל פינה ואין שום משילות, כשלא אספו 40 אלף נשקים לא חוקיים באזור מרכז ישראל, וזה מה שגורם, משטרת ישראל מפחדת, אנחנו עשרות שנים ברפיסות וסירוס של מערכות הביטחון, והדבר הזה צריך להיפסק. עורך הדין נתי רום מתומכי המצעד, תודה רבה לך. תודה רבה לך. על הדברים.